אפשר להסביר את השאלה? זה לא נכון. שאולי זה כן נכון. אז מה עושים? אומרים לו קודם כל בוא תסביר את השאלה. סבך אותו. מה השאלה? מה הוא שאל? שאל אם... שהוא מסתכל על צורה, הוא רוצה לראות, הוא מסתכל על המהות שלה. הוא רוצה לראות את המהות של הצורה. ואז אם הצורה... שהוא נתן דוגמה של אוכל, אם הצורה שהיא כרגע מזון, נופלת על הרצפה, הופכת להיות זבל, אז המהות שלה השתנתה. אם בהתחלה המהות הייתה לאכול אותה, לא הבנתי להם את המהות. אהה, המשל שלה אחרת. מי הבין מה הוא שאל? זה יותר פשוט שהמוח עובד לפי סכמות וקטגוריות. מי הבין מה הוא שאל אבל? הוא שאל איך אתה יוצר את ההבדל בין שזה מזון אכיל, לבין זה אחר שהוא זבל. זה מה שאני הבנתי בערך מה, איך זה כאילו עבר. בין שזה... אבל הוא שאל של... רק זה מה ששאלת לך. זה מה שאני הבנתי. לא בדיוק. אתה רוצה להסביר למה פעם מה שאלת? אני ניסיתי להבין מה זה משהו. אני הבנתי מה שאלת. אוקיי. אז אני מסביר. אני ניסיתי, מנסה להבין איך אני מבין מה זה משהו. איך אני מבין שזה שולחן וזה לא עץ. אתה קודם שאלת שאלה אחרת. זאת השאלה. זה לא מה שאתה מתכוון לי, שאלת שאלה אחרת. אתה אמרת, האוכל... המהות שלו במובן של עשוי לא השתנתה כשהוא נפל, ואף על פי כן היחס חלב השתנה למרות שהמהות שלו לא השתנתה. נכון? בעיניי... אם מהות פירושו עשוי מה, נכון. אז שאוכל נפל, העשוי מה שלו לא השתנה. נכון. זאת אומרת שמהותו לא השתנתה, אז אם מהותו לא השתנתה, למה, איך הוא הפך להיות זבל אם הוא לא השתנה? נכון. קודם מה ששאלת? אתה הבנת מה הוא שאל? מה הוא שאל? בדרך כלל התשובה הייתה בתוך השאלה. תכף תראה שהתשובה בתוך השאלה, מה הוא טען? שאם אותה צורה, אם האוכל, אם הוא היה אוכל ואחר כך הפך להיות זבל, אם הוא עשוי עם אותו דבר, איך זה שהוא, איך זה שאני מבין אותו שונה? למה לא? הוא אוכל ופעם... למה לא? למה לא, מה? למה שהוא לא הבין אותו שונה? זה שונה, זה עכשיו בא על הרצפה, עכשיו זה לא על הרצפה, יש הבדל. אתה הבנת מה הוא שאל? כן, נכון, מה הוא שאל? מה הוא שאל? לא, הוא שאל שאלה אחרת. מה הוא שאל? אחרי שהסברת אותו. אחרי שהסברתי אותו, מה הסברתי אותו? לא, כאילו, אם המהות של הדבר זה החומר שממנו עשוי הדבר, ובדוגמה של האוכל נגיד, אם האוכל שנתחלך, הרי לכאורה המהות שלו נשאר אותה מהות. אוכל שלא נצלח לב, אוכל שלא נצלח לב, זאת המהות, זאת אותו דבר. אז איך את זה אני מגדיר כאוכל ואיזה כזבל? אוכל זה אותו דבר. לא הבנת, מה השאלה? אני לא כל כך מבין את השאלה. זה שתי צורות, שתי צורות, שזה אותו דבר. כלומר, זה אוכל שהוא נקי, וזה אוכל שהוא כאילו התלכלך, וזה... אני לא מבין את השאלה. יש לך בעד תפוח? יש לך בעד נגיד תפוח. כן. Okay. תפוח נפל על הרצפה, נכון? נפל. יפה. עכשיו, מה המהות של התפוח? משהו מסוים. Okay. אם הוא נופל, המהות שלו השתנתה? לא. No. אז איך הוא הפך להיות זבל? הצורה שלו השתנתה. הצורה שלו בעיניי השתנתה. כן, אבל אם אתה אומר, למה אני רוצה לאכול? כי זה אוכל. אוקיי, מה המהות של אוכל? משהו מסוים. חומר מסוים. שאני רוצה... אז המהות הזאת לא השתנתה. כן, אבל כשהוא נופל על... נכון, אבל כשהוא נופל על הרצפה, אני... יש איזה משהו בשכל שאומר לי שהצורה שלו תתפוס חיידקים ולכלוך, ואני לא רוצה לאכול את זה. הכל נכון. אתה הבנת אבל את השאלה שלו. לא אומר את השאלה. לא ממש הבנתי את השאלה. גם אם מה שאתה אומר זה נכון, לא הבנת את השאלה שלו. כן, כי לא הבנתי, כנראה את השאלה. אז מה האמת? מה, כאילו איך הצורה משפיעה על המהות בעצם? מה השאלה עוד פעם? אני אסביר לכם מה הוא מפספס. זה כאילו זה ברור מדי, כאילו אתה סיבכת משהו פשוט, אתה מבין? מאוד פשוט. הכל, התשובה לשאלה שלך נמצאת בשאלה. איך התחלת את השאלה? איזה מניפולציה עשית? אמרת מהות, מהווה, עשוי מה. צמצמת את המילה מהות לעשוי מה. כשזה נופל לרצפה, אז החומר שממנו זה עשוי לא השתנה. ונכון שאם הדבר היחיד שהיה חשוב לך זה החומר שממנו התפוח עשוי,
אם זה הפרמטר אחר שהיה חשוב, באמת הפרמטר הזה לא השתנה, ואז במילה התפוח לא, הופך, לא היה הופך להיות זבל. אלא מה שמהות של משהו היא לא רק למה הוא עשוי, כי ממה הוא עשוי באמת לא השתנה, כשזה נפל. המהות של משהו היא גם דברים נוספים, כגון לדוגמה השימושים שאני יכול לעשות בו. תמיד יש למהות הרבה הקשרים, ובהקשר הזה זה השתנה. תשובה, אם מהות באמת הייתה רק הדבר שממנו הוא עשוי, ואין בלתה, אז באמת המהות לא השתנתה. אם מה שחשוב לך זה המהות, והמהות לא השתנתה, אז אתה תוכל אותו גם שהוא נפל. אבל אם, אבל מי החליט שהמהות זה ממה הוא עשוי? כאילו, איך הגעת לשם? אתה פשוט צמצמת את זה. אני לא אמרתי את זה, אני אמרתי שזה מה שאני... החומר שממנו עשוי, אתה מוכן. אני התחלתי את השאלה במה זה מהות, ו... ואז איך הסברת מה זה מהות? מה שזה מתהווה. נכון, מה שמהווה את הדבר. שזה בעצם לא אמרת כלום, כי מהות ומתהווה זה אותו דבר. אבל לא נכון, כי... מהות ומתהווה זה אותו דבר. הסברת את המילה מהות באמצעות המילה מהות. אמרת מהות זה מתהווה. זה לא אמרת בזה כלום. אני לא חושב שמתהווה ומהות זה אותו דבר. מה זה מתהווה? הוויה. מהות, הוויה. לא בטוח. אז זה מתהווה? לא בטוח. לא יודע. בכל מקרה יפה. אז בכל מקרה עברת מהר מאוד לחומר שממנו זה עשוי. ואחרי שעברת, ואחרי שצמצמת את המילה מהות לחומר שממנו זה עשוי, עכשיו הסתבכנו. אתה רגע, אז שהוא נפל לרצפה, זה אותו חומר, אז איך זה הפך להיות זבל, הרי המהות לא השתנתה. כן, אבל בעיניי זה לא מהות של משהו, מה שמהווה את הדבר. בעיניי מהות זה מה זה הדבר. מה זה מהות בכלל אבל? מהות זה מה זה. אז למה זה, בוא נגיד מהות, תגיד הגדרה. מה זה, רגע, שיש לך בעד... יש לך בעד, מה נגיד, עליך תפוח נגיד. מה זה תפוח? תלוי. אם התשובה למה זה תפוח בהקשר של חומר, אז אם התפוח הזה ייפול על הרצפה, זה אותו חומר, הוא לא השתנה. אם המהות של תפוח זה משהו שאפשר לאכול אותו בלי להסתכן במוות של חיידקים, אז הוא כן השתנה. תלוי, מה אתה תלוי מהות באיזה הקשר? מה מהותו של התפוח? באיזה הקשר? מבחינת צבע, מבחינת ויזואלית, מבחינת זה, מבחינת זה, לא בהקשר. מבחינת התפיסה. אה? מבחינת התפיסה של הבן אדם. אבל התפיסה היא ביחס למשהו. אם אתה רוצה לדעת, המהות האבסולוטית של תפוח, מה היא? כלום. אבל גם כשאתה זורק את התפוח, זה לא שינוי בכלל, זה אותו דבר. גם להגיד זה הפך להיות זבל, זה לא השתנה. כלומר, הפרספקטיבה של מה שהתפוח באמת, באמת לא קרה שום שינוי כשהחלטת שאתה רוצה שהוא הפך להיות זבל. לא קרה שום שינוי באמת. גם להגיד, החלטתי שהוא הפך להיות השפע, זבל זה גם לא קרה שום שינוי. אלא ביחס למהות המוחלטת, גם לא קרה שום שינוי באמת. אלא מה, ביחס למהות יחסית, יכול לקרות שינוי. יש לי תפוח, לתפוח יש מהות מוחלטת. מה המהות המוחלטת שלו? נגיד כלום. אין הבדל, אוקיי? עכשיו, ביחס למהות הזאת, כשהוא נפל לריצה ואמרת אני רוצה לזרוק אותו, גם אין הבדל בין לזרוק אותו ללא לזרוק אותו. גם כן המהות של זה כלום. עכשיו, לעומת זאת יש גם מהויות יחסיות. לדוגמה, מה הצבע שלו, מה השימוש שלו, מה השימוש שלו לאכילה וכו' וכו'. וביחס למהויות האלה, אז אחת המהויות שלו כשהוא נפל לרצפה לא השתנתה, לדוגמה, חומר שמנו עשוי, אבל אחת המהויות שלו, שזה השימוש שלו, כן השתנה. עכשיו, מה הוא כאילו נתפס על איזו שאלה בראש שלו? הוא אומר, רגע, אם הוא כאילו לקח מהות, אמר, אוקיי, זאת המהות. אז אם זה לא השתנה, אז איך פתאום שינית היחס שלי לזה? אבל מה האמת שזה נכון? אבל מה האמת שיש עוד מהויות נוספות? זה לא המהות הראשונה. רגע, אז מהות כאילו בלי יחס, אין מהות? שאומרים מה המהות של משהו, מאיזה היבט, מאיזה הקשר, מאיזה עניין, מאיזה דבר. ביחס למה? מה המהות שלו ביחס למה? כאילו באיזה מובן? מה המהות של זה באיזה מובן? אנחנו תמיד מגדירים את זה. מי זה אנחנו? אני אף פעם לא הגדרתי את זה ככה. יש תפיסה מסוימת שאומרת... איפה שמעת על התפיסה הזאת? בספר מסוים. אוקיי. שאומר שהמהות זה הדבר ש... שהדבר נולד ממנו. איפה זה נולד? מי נולד? כאילו בסיס של משהו. הדבר שאתה מסתכל עליו. כלומר, אם אני חוקר איזה משהו ואני רוצה לבדוק מה המהות שלו. נו? מי מגדיר מהי מהות? מי מגדיר מהי מהות בכלל? זה מה יפה בזה? מה המהות של חיפוש המהות? מה יפה בזה בעיניך? בעיניי?
אני כבר לי משהו אחר בראש, אנחנו משתמשים בכל כך הרבה מילים. אם אתה בא להתמקד בכל מהות, מוחלט, שלם, לא משנה מה, אתה לא אומר, על מה זה יושב? אבל שכולנו מתחילים לדבר, אהבה, פילוסופיות וזה, אנחנו מתחילים להבין אחד את השני. אבל מסתבר שבכלל אתה לא מבין את אף אחד, כל אחד ב... הנה, עכשיו דיברת במוחלטות. כל אחד בסרט שלו. אף אחד לא מבין אף אחד, או בן אדם לא מבין את עצמו בכלל. איפה אתה יורד? עכשיו, כמו שאתה אומר, כאילו, אני יודע הרבה דברים, אבל אם אני מסתכל לעומק, מה אני יודע? כאילו, על מה זה נשען? על מה זה? פתאום אתה רואה שאתה מתחיל... אפשר להגיד שהכל נשאל על כלום, מה? לא, גם להגיד שזה נשאל על כלום, זה גם משהו, זה עוד מכשול. טוב, זה נאום אחר. הלאה, אתה הבנת? זה כאילו, אני אבין. אתה רוצה תשומת לב? קצת, מדי פעם. נשים סימן שאלה בסוף. אוקיי, הבנו? בערך. מה לא הבנת? לא יודע. לא יודע, זה היה נראה לי עד כה, שכשאני חושב על מהות, אז המהות היא יותר נכונה מהצורה. כלומר, זה יותר אמיתי. כלומר, כל שאני יותר צורה... באופן יחסי לדבר מסוים. אבל אם עכשיו אני רואה שמהות זה... לא, לא, אתה לא רואה את זה, אתה רואה שהמהות שאתה חשבת עליה היא. אתה לא רואה שהמהות היא פחות חשובה, אתה רואה שהמהות שאתה חשבת עליה, יכול להיות שביחס למשהו אחר היא לא מהות, היא בכלל לא רלוונטית. לדוגמה, אתה נגיד אומר, נגיד שאתה חושב על תפוח, מה המהות שלו? המהות שלו זה חומר מסוים שגדל על העץ, נגיד, משהו שגדל על עץ. זה המהות שלו, נכון? מה יותר מדויק, משהו שגדל על עץ או תפוח, מה יותר מהותי, משהו שגדל על עץ, נגיד. אבל זה יותר מהותי בהקשר מסוים. יש הקשרים שבהם, נגיד, אם אני מסתכל מההיבט של משהו שאפשר לאכול אותו, לא משנה אם זה גדל על עץ או לא. תלוי על איזה מהות מדובר. עכשיו השאלה המעניינת היא, למה אני הבנתי את השאלה שלו ואחרים לא? מה התשובה? הרי הוא הסביר את השאלה כמה פעמים. אפילו אני אסבר אותה, מה התשובה? נו? מה הגורם לכך שאני הבנתי את השאלה שלו? עשיתי לבוא את השאלה. לא, הוא הסביר, הוא שאל, הבנתי. זה בטח משהו קשור להסבר שלי, אני כבר יודע. מה? זה בטח משהו קשור להסבר שלי. הכל קשור להכל, אבל אני אתן עוד היבט. מהיבט מסוים, כל שאלה היא היבט מסוים. כל שאלה שמישהו שואל, זה בעצם זווית להסתכל על המציאות, כי יש איזה, הוא עומד באיזה זווית ואז הוא שואל שאלה. עכשיו, כדי להבין את השאלה, אתה צריך לעמוד בזווית שלו. עכשיו, אם אתה בטוח מה שאתה בטוח, אז אתה לא יכול לעמוד בזווית שלו. אתה נגיד, היה לך כל כך ברור מה שאתה מבין, שאתה לא יכול לראות את הזווית של השאלה. אבל אם מה שאתה בטוח היית מטיל באיזה ספק, אז היית יכול לראות מה לפני זה. אז היית יכול לראות את הזווית שלו. יש כאילו מה אתה יודע על המציאות, שאם אתה בטוח בזה, המישהו ששאל אותך כאילו משהו בסיסי, כאילו זה משהו שהוא בסיסי מדי. כאילו מה הוא שאל? הוא שאל שאלה בסיסית, כביכול. למרות שהיא נשענת על איזה משהו לוגי, בסדר? כאילו הוא הגיע לזה לא בגלל שהוא פחות חכם, אלא בגלל שהוא כאילו התערבב להם איזה קושייה לוגית. אבל בגדול, הזווית שהוא שאל היא כאילו זווית בסיסית מדי. כאילו מה, אתה לא מבין שיש מהות כזאת, מהות כזאת? כאילו, ברור מדי. אז מה אני אומר? שבאם שבטוח במשהו, אז הוא לא, תמיד, הוא לא יכול לא תמיד לבין את השאלה, הוא אומר, מה השאלה? כאילו, איפה השאלה פה? כמו נגיד משהו לך, איזה כיסא לשבת, בכיסא הזה או בכיסא הזה? מה השאלה? יש פה רק כיסא אחד, לא הבנתי מה הוא שואל. אבל אם אתה אומר, רגע, מי אמר שיש פה רק כיסא אחד? אולי יש פה שניים. אז כשהוא אומר לי באיזה כיסא לשבת זה או זה, יכול להיות שהוא רואה שניים בכלל. זה שאני אומר שיש אחד זה רק אמונה, אז יכול להיות שהוא רואה שניים. לכן הוא שואל אותי על איזה כיסא לשבת. הבנו? אבל באופן יחסי, אם אתה בטוח בעצמך, זה מצמצם לך את המוח להבין דברים אחרים. עכשיו, לכאורה, תגיד מה אכפת לך שאתה לא מבין אותו, הרי יש לך כבר את התשובה. אבל יותר מזה, יכול להיות שאם היית אפילו מסביר לו את עצמך מספיק זמן, הייתה נעלמת לו השאלה. אז מה זה נותן לך שאתה מבין את השאלה? למה זה חשוב להבין את השאלה? כי הרבה פעמים, כשאתה לא מבין את השאלה, אתה גם לא יודע להסביר. כאילו, אם אתה מבין את השאלה, אתה יודע, אוקיי, זה מה הוא הבין, זה התשובה. אבל אם לא הבנת את השאלה, אתה יכול עכשיו שעות לשבת איתו והוא לא הבין. למרות שזו תשובה פשוטה, רק אם תסביר לו מה הוא שאל, אז אתה תוכל להסביר לו את התשובה. הבנת?